שלום לכל הצופות והצופים, משה די אלקטריק ישראלי נמצא אתכם בסרטון היומי בעברית. אם אתם חדשים בערוץ, כרגיל ארבע בקשות, רשמו, שתפו, שימו לי לייק, ומאוד אשמח אם תתמכו בערוץ. היום יש לי עוד בקשה מיוחדת לכל בעלי הטסלה בישראל. אני כל כך שמח להגיד את זה, אני מתרגש להגיד את זה. כל אלה שיש להם כבר רכבי טסלה, הייתי מאוד רוצה שתשתפו את החוויה שלכם פה בהערות, בתפריט למטה. הרבה מכם מתקשרים אליי באופן ישיר, דרך המסנג'ר, בוואטסאפ וכל זה. אני משתדל לענות על כל השאלות כמיטב יכולתי. אני לא יודע תשובה לכל דבר, אבל אני משתדל לענות או לנסות לענות על כל דבר. אבל הייתי מאוד רוצה שתשתפו איתנו, בקהילה שצופים בערוץ הזה, את החוויה שלכם, מה שנקרא באנגלית so far, אוקיי? ואני מקווה ש so far so good. את החוויה שלכם עם הרכבי טסלה. כולל שירות, אני לא צריך להתבייש, טוב, לא טוב ומה שביניהם, אין שום בעיה. עכשיו, העובדה שטסלה הולכת לשלוט ב-80% מהשוק הרכבים החשמליים, היא בכלל לא מופתעת. זה ממש לא מפתיע. אוקיי, אנחנו לא מדברים על מספרים במאות אלפים כמובן. בישראל מתחילת השנה כבר נרכשו 150 אלף מכוניות. טסלה, כשתמסור את כל הרכבים בינתיים עד עכשיו, יהיה בסך הכל 3,000 מכוניות, שזה 80% מהשוק המכוניות החשמליות בישראל. אז כלומר, הדרך היא ארוכה. נכון, זה 3-5% בערך מהשוק, אבל זה עדיין דרך ארוכה, והיא רק יכולה להיות טובה יותר. אני חושב, ואני יכול להגיד לכם את זה גם מהניסיון שלי פה בארצות הברית, ואני אתן לכם דוגמה מאוד ספציפית, שדבר טוב נמכר, excellence sells, מצוינות נמכרת. דוגמה, בארצות הברית יש ממשל פדרלי ולכל מדינה יש לה את החוקים שלה. אני לא אלעיט אתכם בפרטים, אבל אני יכול להגיד לכם שמ-2019 והלאה, טסלה איבדה את כל התמריצים הפדרליים, שזה 7,500 דולר תמריץ בניכוי המס, אוקיי? אני קיבלתי את זה פעמיים על המודל 3 ועל השבי וולט שהייתה לי. ופשוט אתה לא, כי למה? כי החוק אומר שאם מכרת יותר מ-200,000 מכוניות בארצות הברית חשמליות, ההטבה הזאת הולכת. ועדיין, מאז, מ-2019, אוקיי? יותר משנתיים, עד היום הזה, טסלה שולטת ב-80%, נשמע מוכר המספר הזה, 80% מהרכבים החשמליים בארצות הברית. 80%! ועכשיו לכל הרכבים האחרים, חוץ מ-GM, אני חייב להודות, חוץ מ-GM, General Motors, שזה שווי בולט, או שווי וולט, או וולט כבר לא מייצרים בולט, גם הם עברו את ה-200,000. למרות זאת, כל הרכבים האחרים, יונדאי, וניסן, וולבו, פורד, כל אלה שמייצרים מכוניות חשמליות ופלאגין הייבריד, להם יש את כל ההטבה, כולל מה שיש, הטבה של כל מדינה שזה שונה, עדיין, טסלה מוכרת 80%, והמחיר של הטסלה הוא בהרבה יותר גבוה מהמחירים של המכוניות האלה, גם אם אין לה את התמריץ הזה. מה המסקנה, או איך אומרים בשפה תלמודית, נפקא מינה? זה פשוט, זה מצוינות נמכרת, זה הכל, מצוינות נמכרת. העיצוב, המהירות, הדווח, העדכונים של התוכנה, הכל, בפנים, בחוץ, הכל, זה רכב מצוין. זה לא איזה רכב דלקי שדחפו לו בטריה מאחורה ואמרו, אוקיי, סע. לא, זה ממש מובנה, המשימה היא ברורה והיא מתרכזת אך ורק ברכבים חשמליים. אוקיי, אז לכן, כשאני רואה את המספרים בארץ, אוקיי, אמנם הם לא גדולים, אנחנו מדברים על 3,000 יחידות בינתיים שנקרו בארץ, נקווה שעד סוף השנה זה יהיה כפול או משולש, אבל אומר שזה מצוין. עכשיו, תראו, כמו שאתם יודעים, אני לא אוהב להיכנס, לפוליטיקה, אבל נראה איך הממשלה החדשה, כמה זמן שהיא תחזיק, נראה אם יהיה שינוי, למשל במיסוי, עמדות הטענה הציבוריות, כל מיני דברים שמדינה באופן מובנה יכולה לעשות כדי למצוא. למה בנורווגיה זה כבר עבר את ה-50%? במילה שהמדינה עושה, אז נותן את התמריצים כדי שזה יהיה ככה. רק כוח מדינתי יכול לעזור לעשות שינוי כזה דרמטי. לעשות, זה באמת, זה שינוי דרמטי.
כל הנושא הזה של המכוניות החשמליות. אז לכן המעורבות של המדינה בכל מיני תמריצים למיניהם ובכל מיני דרכים אחרות של לאפשר לאנשים בבתים פרטיים או בבנייני מגורים להתקין עמדות הטענה ולתת על זה איזשהו פיצוי, זה יכול להמריץ ולתת. כי אני אומר לכם דבר אחד, וכל בעלי רכבים חשמליים, טסלה או לא טסלה, אבל בעיקר טסלה, טסלה זה יהיה הרכב האחרון שלכם. כלומר, אין אחורה, אין לחזור לאיזה רכב דלקי. המספרים בארצות הברית הם מדהימים. יותר מ-90% מבעלי רכבים חשמליים, ובעיקר טסלה, לא חוזרים לשום רכב אחר. אני בחיים לא אקנה רכב אחר חוץ מטסלה. אוקיי? בחיים לא. אין, פשוט זהו. אין דרך חזרה. כלומר, בן אדם שקנה הנדה בשנה אחת ואחרי כמה שנים החליף לטויוטה, הוא החליף זה בזה. זה לא, זה דלק בדלק. דלק וחשמל זה שני דברים אחרים. לכן אני אומר, הניסיון של הנסיעה והנוחות והטכנולוגיה וכל הדברים שאנחנו כל כך אוהבים ברכבים חשמליים ובעיקר בטסלה, אין דרך חזרה לרכבים דלקים. לכן כל הרעיון של רכבים דלקים, של רכבים חשמליים, באמת זה מאתגר ונותן ממש פייט רציני לכל בעלי האינטרסים ולחברות הדלק. אבל אני אומר לכם ש בכל מקרה, בסופו של דבר, או שחברות הדלק יפשטו רגל, חברות המכוניות שמייצרות מכוניות דלקיות יפשטו רגל, יתמזגו או יעברו, כמו פולקסווגן, יעברו בסופו של דבר לחשמלי בלבד. Mark my word, מבטיח. תודה שצפיתם, מאוד אשמח להערות שלכם מלמטה. ניפגש מחר.